פרופסור ז'יבני פטר. אני אף פעם לא מבין איך אפשר בלי איזה אות בין ה-T ל-R לבטא את זה, אבל הצלחתי באימונים. ז'יבני פטר, זה האורח שלנו. הוא פסיכולוג קליני, הוא עוסק שנים רבות בהיפנוזה, הוא נולד וחי בצ'כיה, ולפני מעט שנים עבר למילאנו, והיום עיקר פעילותו היא במילאנו. הוא עובד שם במסגרת אוניברסיטה שנקראת אוניברסיטה לרפואה חדשה, ובאוניברסיטה הזאת יש פעילות אדירה בנושא ההיפנוזה, הן מבחינה טיפולית והן מבחינה דידקטית. רק כדי לסבר את האוזן, יש להם קורס תלת שנתי להיפנוזה. היום זה עבר ל4 שנתי, אנחנו לומדים 55 שעות על פי החוק. קורסים מאוד ארוכים, מאוד רציניים, מאוד מעמיקים. הוא גם ייסד אגודה להיפנוזה שמאחדת את צ'כיה, ברית המועצות ואיטליה. הוא עומד בראשה משנת 89. ואני חושב שעיקר גאוותו שהוא מרצה בפקולטה לרפואה באוניברסיטת מדריד שבספרד, והוא נותן שם קורסים להיפנוזה. עכשיו, האוניברסיטה הזאת במילאנו שבה הוא מלמד, זו אוניברסיטה, כפי שאמרתי, מאוד מאוד מפותחת בנושא ההיפנוזה. ייסד אותה אדם בשם מרקו מרקזן, פרופסור מרקו מרקזן. הוא לא כל כך ידוע אצלנו, אני לא יודע אם הוא בכלל ידוע אצלנו, אבל באירופה מכירים אותו מאוד, הכירו אותו מאוד, כי הוא נפטר לפני כמה שנים בשיבה טובה, ובנו רולנדו מרקזן ממשיך את דרכו, ובמסגרת המקום הזה פטר ז'יבני עובד, והוא בעצם הרוח החיה שם באותו מקום.